יונדאי איוניק. משפחתית היברידית, חסכונית בדלק, מודרנית, וזו חדשה. איזה כיף זה ריח של חדש. רוצים גם איוניק חדשה, אבל לא לשלם מיד את מלוא המחיר? בסרטון הזה נציג לכם את כל הדרכים בהם תוכלו לקרוא את הניילונים מהמושבים של יונדאי איוניק חדשה. אבל לפני שנעבור לאפשרויות השונות, בואו נדבר על איוניק מבית יונדאי, היצרן שמכר הכי הרבה רכבים חדשים בישראל ב-2019 וב-2020. האיוניק הוא רכב היברידי. מה זה אומר בעצם? רכב היברידי כולל מנוע חשמל ומנוע בנזין. המנוע החשמלי עוזר למנוע בנזין להאיץ את המכונית, אבל הוא גם חזק מספיק כדי להניע את הרכב בכוחות עצמו, בלי שימוש בטיפה דלק אחת. טעינת הסוללות מתבצעת בזמן בלימת הרכב. משמע? היעטת הרכב ממירה את אנרגיית התנועה לאנרגיה חשמלית. במנוע היברידי, אם כן, נהנים מכל העולמות. אמנם הוא לא חסכוני כמו רכב חשמלי, אבל הוא בוודאי חסכוני יותר מרכב עם מנוע בנזין בלבד, ובנהיגה בו אין את חרדת הטווח. אז צריכת הדלק באיוניק, כצפוי מרכב היברידי, מצוינת. במבחן דרכים שערכנו באוטו שכלל קטעים מאומצים ונסיעה עירונית, צריכת הדלק עמדה על 17.5 קילומטרים לליטר. בשיוט, אף השתפרה והגיעה ל-24.3 קילומטרים לליטר. מספרים מרשימים בהחלט. אוהבים ראש שקט? האיוניק מוצעת עם אחריות של 7 שנים או 150 אלף קילומטר לסוללה. בתום התקופה תוכלו להאריך את אחריות הסוללה לשנה נוספת בעלות סמלית של כמה מאות שקלים ולאחר בדיקת תקינות הסוללה. כך תוכלו לעשות כל שנה ושנה על מנת שתוכלו להמשיך לנסוע בראש שקט. מעבר לכדאיות והפן שיש בלקנות רכב חדש, בואו נדבר על סיבה נוספת, אולי החשובה מכל, שבגלל תרצו לרכוש איוניק חדשה. הבטיחות. האיוניק מצוידת בשלל מערכות בטיחות מקוריות הנדרשות על פי חוק, ואף מעבר לכך, כגון בלימה אוטונומית, מערכת לשמירת נתיב הנסיעה, בקרת שיוט אדפטיבית, מערכת התראה לערנות הנהג, ועוד. אז האיוניק חסכונית, בטיחותית והסוללה באחריות. אבל אתם בטח טועים איך הביצועים. ובכן, שילוב של מנוע בנזין עם המנוע החשמלי מספק לאיוניק 141 כוחות סוס, מכובדים למדי. במבחן השוואתי שערכנו באוטו בין האיוניק לטויוטה קורולה ולסקודה אוקטביה 1 ליטר טורבו, האיוניק הייתה המהירה ביותר בכל תוואי דרך וסיפקה תחושה מעולה לנהגים גם במסלולים מפותלים. אוקיי, אז הביצועים של האיוניק מרשימים, היא בטיחותית, והמנוע ההיברידי שלה מאפשר לה להיות חסכונית בדלק. אבל איך קונים אותה, ויותר חשוב, בצורה שחוסכת לכם כסף? בואו נדבר על רכבי 0 קילומטר. אתם יודעים למה קוראים להם ככה? זה ברור, הם רכבים חדשים עם 0 קילומטר, בדיוק כמו אלו שתזמינו מסוכנות היבואן. ההבדל היחיד הוא שברישיון רשומה עוד יד, שבינינו, אם אתם מתכוונים להחזיק את הרכב לפחות כמה שנים, זה לא באמת משנה. איפה זה כן משנה? בכיס שלכם. במסלול הזה תוכלו לחסוך לפחות כמה אלפי שקלים טובים, לעומת רכישת רכב זה מסוכנות היבואן. מה תעשו עם הכסף שתחסכו? זה כבר עליכם. ומה לגבי מימון? תוכלו לרכוש איוניק חדשה גם בלי לשבור את קרן ההשתלמות. מסלולי המימון האטרקטיביים בהם תוכלו לקחת הלוואות מגוונים. במסלולים רגילים של החזר חודשי, אתם תשלמו בכל חודש סכום שיורכב מחלק יחסי של הקרן, כלומר, ההלוואה אותה אתם מחזירים, ומהריבית אותה אתם משלמים בעבור ההלוואה. למי שמעוניין להקטין את ההחזרים החודשיים, קיימת גם אופציה של הלוואת בלון, בה מוחזרת כל הקרן בסוף תקופת ההלוואה, ובכל חודש ישולם רק החלק היחסי של הריבית, לכן הוא נמוך באופן יחסי. זה מתאים אגב למי שיש לו קרן השתלמות שמשתחררת בתום כמה שנים. אז דיברנו על מימון, דיברנו על 0 קילומטר. מה עם ליסינג פרטי? איך זה עובד? כל מה שדרוש לכם הוא סכום ראשוני של כמה אלפי שקלים, כאשר ההמשך ישולם ב-36 תשלומים של כמה מאות שקלים בחודש. בתום התקופה עומדות לרשותכם שתי אפשרויות. אחת, להתחדש ברכב חדש במסגרת אחד מהמסלולים המגוונים. שתיים, לקנות את הרכב במחיר הנמוך בכ-15% מהמחירון העתידי. מעדיפים בכל זאת איוניק משומשת? בחברות הליסינג תוכלו למצוא מגוון רכבים בני 3-4 עם כ-80 עד 100 אלף קילומטר. לדוגמה, עבור איוניק משנת 2017 תשלמו מקדמה של כ-5,000 שקלים וסכום חודשי של כ-990 שקלים למשך 60 חודשים. בתום התקופה, הרכב יוכל להיות שלכם תמורת 22 אלף שקלים. פשוט וקל. ועל איוניק משומשת יציעו לכם בלובינסקי עד שנתיים אחריות. אז יש אופציה שלא דיברנו עליה, והיא האופציה של טריידין. בשביל זה פגשתי את אורי, מנהל פעילות הטריידין בלובינסקי טרייד. אהלן אורי. אהלן אורי. אז לי יש יונדאי i20 משנה ואני רוצה להתפנק באיוניק חדשה. למה לי טריידין? אז קודם כל, הגעת למקום שחרטת על דגלו את כל פתרונות הרכב במקום אחד. מקום שמאפשר לך להגיע עם הרכב המשומש, לרכוש רכב חדש, להישאר עם האוטו עד יום קבלת החדש, ולחסוך לך בדרך המון זמן יקר שלך.
אז איפה הקאץ' בעצם? יכול להיות שבשוק הפרטי נקבל יותר כסף? יכול מאוד להיות שבחוץ תקבל אולי יותר כסף. אנחנו רק לא יודעים מתי זה יקרה, ואם זה יקרה. אנחנו חוסכים לך את הזמן היקר, את ההתעסקות, את הכאב ראש, וכנראה גם את ירידת הערך בדרך, ומאפשרים לך לעשות את הכל אצלנו בזריזות וביעילות. הכל במקום אחד. ואתה יודע, אורי, בסוף זמן שווה כסף. אוקיי, נשמע טוב. אז דיברנו על כל האפשרויות בהם תוכלו לרכוש איוניק חדשה או משומשת. איך תעשו את זה? הבחירה היא שלכם.